ילד שגודל לאבא ואמא רבים ומתווכחים, זה ילד מסכן. זה ילד שבלילה ירטיב לך את המיטה עד גיל 19. זה ילד שיצטרך טיפולים נפשיים שהוא גודל. הוא יצטרך שיחות תיקון, אם בכלל יהיה אפשר לתקן אותו על מה שההורים שלו, הלא אחראים האלה, עשו מולו. אם היית רגע אחד חושב שבתור אדם בוגר שיוש, לראות אבא ואמא רבים, כמה זה כואב, תחשוב מה ילד שהוא חסר אונים, חסר כוח בידו, ואינו יכול לו. הוא לא יכול לבוא להפריד, כי הוא יקבל גם סתירה ומכה, והוא גם מפחד, כי יש פה אבא גורילה לעומתו. אתה יודע, אומר הרב שהחוסר אונים של הילד שבו הוא גודל, הוא גדול יותר מהמשבר שיכול לעבור כשהוריו רבים כשהם גודלים. למה?